לא. איפה אנחנו עושים פה בסעיף ה', לא? בהדרון. אז הרב שם את היסוד, להסביר את ההבדל בין ימי המשיח כפי שזה מוסבר בהלכות תשובה, וימי המשיח כפי שזה מוסבר בהלכות מלך המשיח. מדברים שתי גדורים בעניין במשיח. הגדר של ימי המשיח כפי שזה מצד העבדה בזמן הזה, בעניין של הלכות תשובה, ויש את הגדר של ימי המשיח כפי שזה מצד עשי הזמן, מצד הזמן של הגאולה. על פי היסוד הזה משתנים כל היסדס, כל המהות, כל העניין, מה הגדר של ימי המשיח, וממילא גם הגדר של הציפיות, מה אנחנו מחכים בימי המשיח. אז זה היסוד שהרבי הסביר בסעיף הקודם. אומר הרבי עכשיו על הלכי לרויש, אז כאן הרבי מתחיל להראות איך שהנקודה הזאת היא נקודה יסודית, שזה מבטא, זה לא סתם חילוק בפרוטים, זה חילוק מן הקוצר לקוצר, זה מהות אחרת לגמרי. הלכי לרויש, החילוק בין כמו לורס דה סוויה ברכס תשובה לקמיים ליום מחסים שמייסיב רק ברכס מלך המשיח. אז הרבי מתחיל מהסוף. פוסק האחרון שהרמב"ם מביא בסוף ברכס מלך המשיח, כמו לאורץ דה סוויה כמיים ליום מחסים, שאמרנו השאלה הייתה למה בהלכות תשובה הוא מביא אותו פוסוק, אבל רק מביא חצי ואפילו לא כותב בגמר, הוא רק כותב כמו לאורץ דה סוויה. השאלה של הרב הייתה שזה לא רק שאלה בדקדוק, זה שאלה גם בתכן, כי כמיים ליום מחסים זה סוג של התבטלות, כן? שלילה, כאילו זה קצת הפוך מהעניין של הסוגר, כמו שדיברנו בהתחלת האדרון. אז הרב מסביר פה את היסוד, אפי מה שהסברנו יהיה מובן. הוא אומר, התכן בהלכס התרה הוא, בלושן הרמב״ם, רויב דיני התרה אינון אלו לתקין הדייס וליישר כל המייסים. קודם כל יש פה הקדום מקלוליס, שכל הלכה בתרה, זה המטרה שלה, זה לא רק משהו פונטואלי, משהו פרטי, שזה ההלכה הזאת, אלא יש יסוד שהרמב"ם מלמד אותנו. זה אחד מהדברים שהרבא, זה אחד יסוד הלימוד ברמב"ם. הרבא כוח צריך אומרים בעניין הזה. שהרמב"ם, בסוף הלכות קורבנות, איפה זה? סוף ספר קורבנות, סוף ספר אבדה. ספר קורבנות, לא זוכר, הקופונים. הרמב"ם מביא את ההלכה הזאת. הוא כותב שרוי לאדם להזבוינן וכו' וכו'. והרמב"ם כותב שהלשון הזה, שדיני התרה, כל עניינם זה מה המטרה, אינו נאלו לתקן הדייס וליישר כל המייסים. זאת אומרת שכל הלכה, חוץ מההלכה הפרטית בדין מסוים, יש לזה גם כן, אני רואה, דוד הסודום, זה בא לתקן את, מייס, את, את, כל, את כל המציאות של הבן אדם. היינו, שהנוגע הסודום תהיה על פי רוצן השם. המטרה של ההלוכה זה לשנות את הבן אדם, שאדם יהיה כפי רוצן השם. ועל דרך זה בנגיע לעניוני או אילון, שבוהם או עסקים הלוכס התרה, לא רק האדם, אלא גם העולם, דיברנו בשיעור הקודם, מה שהרב אמר, בנגיע להלכס משיח, שזה שהרמב״ם כותב הלכס משיח, זה לא רק הלוכה לאדם, איך הוא יתנהג כשמשיח יבוא, זה גם הלוכה על מציאות אילון, הלוכה משנה את המציאות, אז הלוכה גם כן מדברת איך צריך להיות העולם. ולזה מה אומר? שהלוכס התרה זה גם כן בנגיע לעניין אילון, שבו הם עסקים הלוכס התרה, שיהיו כולם כפי אירוע הסתרה, רוצן הווי, הציאו סבריה, איך שהלוכה מסתכלת על העולם. העולם, מה הגדר של העולם? הגדר של העולם זה שעל ידי המציאות העולם יוכל להתקיים רוצן השם. זה המהות האמיתית של העולם. ובלושן הידוע לתקין אילון במלכות שין דלת יוד. זה הגדר של העולם, שהעולם מתנהג על פי הקדוש ברוך הוא, לסכין אילו במלכות שין דלת יוד. וזה הרמב״ם אומר, הרב דיבר פעם, אני זוכר, הממס היה אחד מהשנים, לא זוכר איזה פברינגר, אני זוכר הרב דיבר פעם, שהרב, אחד מהדברים המיוחדים שהרב גילה עם הרמב״ם, זה שכל מה שכתוב בחסידות כבר יש ברמב״ם. כמו שראינו, עם באדרון, רואים כל העניינים, כן, העניינים הכי עמוקים בחסידות.
אז הרבי פעם דיבר על זה, אחד מהחידושים של הבעל שם טוב, הרי זה העניין שכל דבר שיהודי רואה ושומע, אז זה רואה בעבודת השם. זה קשור עם כל עושה העניין של השגוחי פרוטיס, של השם טוב גילה. כל פרט עם השגוחי פרוטיס, כל שכם וקו וחיים, כל פרט בתיר, כל פרט בראייה של האדם, הכל צריך להיות, כן, זה רואה בעבודת השם. אז הרב אמר, המקור זה הלוך הזאת ברמב״ם. מה רמב״ם אומר? רמב״ם אומר שכל פרט הלוכס, חייר הלוכס שלא שייכים בכלל, הלוכס של קובונס, הלוכס של טיירי, הלוכס של, של, של מה שיהיה, כן, זרועים, הלכות של עניונים פרוטים ספציפיים בעולם. אף על פי כן, על יסוד הרמב״ם, מה הוא אומר? שכל, מה העניין של דיני הטיירי? לתקין הדייס מיד שכל המייסים. אז היסוד של של הבעל שם טוב, שכל דבר שיהודי רואה ושומע, שזה מתחיל מהתירה, כל דבר שיהודי רואה ושומע. אתה לומד הלוכה, אתה צריך לדעת שהלוכה הזאת זה לא רק בא ללמד אותך הלוכה פרוטיס, בעניין פרוטיס, ולפעמים זה הלוכה שלא נגיע למייסי גם כן, אלא יש בזה, הוא רואה איך לתקן את האדם, שהאדם יהיה באופן יותר, יותר מזוכח. ועל דרך זה בנגיע לעולם. והיסוד לכל זה, איפה מתחיל כל העניין הזה? ידיע השם. העניין הזה שהנוגע סעודו ואילום יהיה מתאימה לרוצן השם, זה מתחיל עם המצווה הראשונה. זה היסוד, ידיע השם. שקוסו ברמב״ם, מתחיל הספרוי, שידיע השם, וידע שיש שם מוצוי, יסד, היסד זה עמוד החוכם. כי כאשר ידיע השם חוידרת בין ציוסי שלו אודו ואילום, אדם יש לו את העניין של ידיע השם, וידיע השם חודר בכל המציאות שלו, אזי הנוגס האודום והאילום היא על פי רוצן השם. כשהידיע עשה השם חודרת בנפש, אז האדם והעולם נעשים על פי רוצן השם. מה זאת אומרת? אז כאן הרב מאוד מקצר, הנקודה הזאת נמצא באריכוס באדרון הראשון. אפשר להגיד שזה אחד מהחידושים שהרב מחדש באדרון הראשון, האדרון של טוב של המדהי, שם הרב מסביר באריכוס. יש מה חידוש נפלא, שהרב לומד פשט ברמב״ם. היסוד, הנקודת העניין הוא שהרמב״ם מתחיל יסיידה יסיידס ועמוד החוכמס לידה שיש שם עוצר ראשון. אז הרב לומד פשט שהלוכה הראשונה והשנייה ברמב״ם, כלולוס יסר, הארבע הלכות הראשונות ברמב״ם, או חמש אפילו, אני לא זוכר עכשיו, אז הם בכלל לא המצווה של ידיע השם, זה לא מצווה פרוטיס. זה יסיידה יסיידס ועמוד החוכמס. פשוט, זאת אומרת שהרמב״ם אומר לנו מה פשט יסויד? יסויד זה לפני, לפני הבניין. אתה צריך בניין, אתה צריך יסוד. הדר זה עמוד, זה מה שמחזיק את כל הבניין. אז הרמב״ם אומר יסויד, הרמב״ם מחלק בין יסויד לעמוד גם כן, יש מערכות, אבל העבוד שהרי בזה שהרמב״ם אומר לך יסויד לפני שאתה מתחיל ללמוד רמב״ם. ספר הרמב״ם, ספר של תייג מצווס, ובתרי"ג מצוות כל הריבוי פרוטים ופרוטי פרוטים, כל הלוכס התורה, בכל מה שקשור עם הבן אדם, בכל החיים. זה הרמב״ם, ספר הלוכס. אומר לך הרמב״ם, יסיידה יסיידה עמוד החוכמס. יסייד, לפני שאתה בא לקיים תורה ומצוות, לקיים הלוכה, מה היסייד של כל הלוכס? ידיע השם. העניין הזה, לדעת שיש מוצוי ראשון, מה המציא כל הנמצואים, ויש גם כן את העניין של האינוי מוצוי, שאם לא יהיה, כן, לא יהיה כל מעט נלמד בפנים וחרב ולומד את זה פשוט, פשט פה, זה בעצם היסוד של הלוכס התורה. שם הרב מסביר את זה באופן נפלא. אבות שהרב לומד שם, אני אומר את זה בקיצור, כי זה נגיע להבין פה מה הרב רצה להגיד, כי הרב פה כבר סומך על מה שהוא הסביר קודם. שם הרב אומר אבות, אבות של הרב זה, כדי שיהודי יוכל להבין מה הוא עושה בעולם. אתה עושה, מה הלוכס? מה זה הלוכס? לוקח משהו מעולם. ואתה עושה מזה מצווה. פשטו, זה גדר הלוכס, כן? לקח הדור הגשמי, אתה לשם תפילין, ציציס, מייסרס, טרומס, לולס, ועשרי. לקח הלוכס התורה, זה דברים גשמים שעם זה אתה משתמש, או לא משתמש. מצווה עשר ועשר לא עשר. מה גדר זה? מה לך? אז כאן בן אדם צריך לדעת. מצד אחד, אני חייב לדעת שיש עולם. עולם זה מציאס. אם העולם לא מציאס, לא שייך הלוכס. אז חייב להיות מציאס. מצד שני, גם כן, העולם, עלי בדאמס, הוא לא מציץ. כל מציץ זה לליכוס, ולכן אפשר לחבר אותו. זאת אומרת, שתי התנועות
שיש בהלוכה. מצד אחד אתה לוקח דובר גשמי ואתה מסתכל עליו כמו דבר שהוא לא הליכוס, לכן צריכים לקיים את המצווה. אם הכל זה ליכוס, מה צריכים מצווה? מצווה פירושו שאתה צריך לחבר דבר עצמו לא מחובר, אתה צריך להעלות אותו, לזכח אותו. מצד שני, הכוח שיהודי יכול באמת לפעול בעולם שהוא יהיה בטל הקודש ברוך על ידי המצווה. זה שתי התנועות שבן אדם צריך לדעת בתור יסוד, וזה הרמב״ם מלמד אותנו בהלוכות הראשונות. הרמב״ם מסביר את זה בריחוס, אני לא עכשיו חוזר על האדרות, רק להראות את היסוד שהרב אומר פה. זאת אומרת, כאן אתה רואה שידיעת השם זה לא עוד מצווה. יש מצווה, זאת אומרת, זה מצווה הראשונה, זה ידיעת השם. ודאי שזה ראשונה בחשיבוס, כן? כי ידיעת השם, זה ויונך השם אלוהיכך. זה צריך לדעת לפני הכל. לכן הרמב״ם שם את זה בהתחלה. לא רק זה, זה לא רק המצווה הראשונה. זה היסוד. ולכן הרב מדגיש פה, היסוד לכל זה ידיע את השם. אבל כאן הרב לומד את זה באופן אחר קצת. שם באדרון של המדעי אבות הוא יסוד בתור להבין מה הגדר של ההלוכה. זה שם היסוד, זה החידוש של הרב באדרון של המדעי. הידיע את השם, המצווס ידיע את השם, הקורא בעניין של מוצרי ראשון והנה מוצרי וכל העניינים האלה שבתחלת הרמב״ם, זה יסוד כדי להבין בכלל מה גדר ההלוכה. זה הקדומה כדי להבין מה יהודי עושה בעולם עם השולחן ערוך. זה בעצם מה שהרמב״ם רוצה ללמד אותנו, וזה היסוד של אדרון הראשון. כאן הרב אומר בוא תחר קצת. כאן הרב אומר לתקין הדייס. זאת אומרת, אבות לעשות שהבן אדם יהיה חדור עם הליכוס. המטורה בהלוכס התאיר הזה, לזכח את האדם ולעשות שהאדם יהיה כל כולו הליכוס, חדור עם הקדוש ברוך הוא. ועל דרך זה עם העולם, שהעולם יהיה חדור עם הליכוס. איך פועלים שהעולם והאדם יהיה חדור עם הליכוס? זה מתחיל במצווס ידיעת השם. למה? זה אנחנו עכשיו הולכים ללמוד בהשיחה. כהבונה בעומק בעניין של ידיעת השם, פועל שינוי בכל המהות של האדם, ואותו דבר פועל שינוי בכל ההסתכלות על העולם. האדם הוא אדם אחר. אדם שחדור עם ידיעת השם כפי שצריך להיות, כפי שהרמב״ם מלמד אותנו, וכשהרבי יסביר עכשיו פשט ברמב״ם עוד מעט בשיחה, אז המציאות שלו נהיה מציאות אלוקית. אז זה מרומם את כל הנפש, כל האדם. זה סוג אחר של מציאות, זה מציאות אלוקית. ועל דרך זה העולם. על ידי האבונה בידיעת השם, העומק בידיעת השם, אז העולם נהיה עולם אלוקי. ובמילא זה לתקין אילו במלכות שינדלת יוד, שזה נפעל על ידי הלוכס התירי. וזה, ולפי זה הרבה גם יסביר כל אבות של הלוכס משיח, בתוך חלק ברמב״ם, כי זה בעצם השלימו של כלולוס העניין הזה, שהעולם והאדם נהיה מציאות של הליכוס. אומנם. בידיעת השם, ישנו כמה איפנים. באיזה מידה חוידרס ידיעת השם ופועלת על אודם ואילו. יש כמה עוד דרגות בידיעת השם. זה היסוד שהרב רוצה להסביר, ההבדל בין המושיח כפי שנמצא ביוחס שובה, והמושיח כפי שנמצא ביוחס מושיח, זה תלוי באיזה רמה, באיזה דרגה אתה נמצא בידיעת השם. יש פה האורז. באור 20 הוא מביא, ונגיע לתקין אילו במלכות שינדלת יוד, שזה גם לא של הרמב״ם ביוחס משיח, הוא אומר ויתקין אילון כולוי. זה הלושן הזה מתאים עם הלושן של עולינו לשבח. האור 21 אומר שערי תוכן, גם שהידיעה אינו פועל אצל אודם כל כך. לפעמים יכול להיות ידיעה כזאת שזה לא פועל, ידיעה חיצאיניס עד לקצה הכי תחתני, ידיע אז ריבינו מסכם אל נמריז בי. כלומר, אף שיש לי ידיע אמיתיס, שתאר הסמס מעיד עולוב שידיע אז ריבינו, מכל מקרים, אין זה פועל עולוב לקיים רוצן ריבינו, ועד שעבר על רצינו, לא רק בשגק, שאף שהוא מסגב רוסרה, זה השין פה זה לחייר מיותר, צריך להיות אף, שהוא, לא שאף הוא, שאף הוא, סליחה, ועד שעבר על רצינו, לא רק בשגק, שאף הוא מסגב מוסרה, אוקיי, לא קראתי נכון, גם שייגג, אל תראה ואומר בטניה, מגיע מהנפש הבאמיס, אלא גם במזיד, ועד שמסכם ונמריד בו. יכול להיות מצב כזה, יודע, אז ריבינו מסכם ונמריד בו, לא רק בשייג, אלא גם במזיד. זה אומר שאצלו הידיעת השם נשאר מנותק מהמציאות שלו.
וזה הרמב״ם רוצה להגיד לנו, יסיד היסיד בעמוד החוכמס, יסיד כמו היסוד הוא זה שמחזיק את כל הבניין, והעמוד הוא זה שמחזיק את כל הבניין. אז כך צריך להיות גם כן ההסתכלות של יהודי כשעה שהוא לומד תורה, בשעה שהוא לומד ידיעת השם, שהידיעת השם צריך להיות אצלו לא רק כמו איזשהו אסכולה מנותקת, אלא הוא צריך ללמוד ולהתבונן בידיעת השם באופן שזה יהיה יסוד, שזה יחדור בכל המציאות שלו ובכל ההסתכלות על העולם, איך שהעולם נהיה באופן הזה. זה מה שרב רוצה להגיד פה. האור למטה יש פה עוד פרט, לאויר שני אופני בשגיג, שטוב ידיעת המציאות או שטוב ידיעת הדין. החילוק שביניהם, ונגיע לבניה, שהטוב ידיעת הדין אינו נחשבת לשגוגו ונשאר ללמד וללומד. משקוס ורמב״ם, שכל השיר הימי, ופוסק הרובה, שאוהים עמות הקורא למזיד. צריך בכאן וורט, החירה לא שייך לכל השיחה פה, אבל חירה זה עוד וורט שהרב רוצה להגיד, איך שרואים, איך שחסידס וניגלה, יש להם קשר. זה עוד עניין במחסידס, יש לזה מוקר בניגלה. חירה זה חידוש מאוד גדול, שאלת הרב אומר, שגם שייגג מגיע מנפש הבאמיס. חירה שייגג, אני לא, מה, אני לא השם, זה היה בשייגג. למה משימים אותי? אומר אל תרבה שגם על שייגיק צריך לעשות תשובה. למה? כי מצד זה שייגיק זה מגיע מצד הסגברוס הנפש הבאמיס. אם לא היה הסגברוס הנפש הבאמיס, אז גם בשייגיק בן אדם לא נכשל, כי בן אדם בטבע לא רוצה לעשות אותו יביר. כמו שבן אדם לא נופל מהמיטה באמצע הלילה, כי הוא מרגיש שזה לא צריך להיות ער, הוא עוד אומר לילה בן ער בן יושב. יש דברים שהאינסטינקט, הטבע שומר עליך. יהודי שאצלו העיר הנשום ומאיר וצריך להיות יהודי, אז בטבע אוויר מופרח אצלו, אז גם בשגיג הוא לא יעשה אוויר. ובכן בשגיג זה הפשט בחסיד את בטניה. הרב הביא על זה מוקר מהרמב״ם, הרמב״ם מירוס מלוכים, שאומר שאצל בנויח, אז גם אם הוא בשגיג הוא חייב מיסה, אבל תלוי איזה שגיג. יש שגיג שהמציאות הוא לא יודע, ויש שגיג שהידיעה שבדין חסר לו. זאת אומרת שיש הבדל. אם אבל החיסרון זה רק הוא לא יודע את הדין, זה נחשב קורב למזיד. פה נמצא, יש בזה עניין עם יותר בעומק על פי ניגלה, אבל זה התרגום של האורר פה. כן, מה רצית לשאול? אין אפשר אני לא יודע. שאלה טובה. אני לא יודע מה התרגום של המילה ידיע אמיתיס. לכי ירא, הרב רוצה לשלול ידיע שטחיס. זאת אומרת, גם ידיע בתור, לא ידיע בתור דאס, ידיע בתור הסוגיה. יכול להיות ידיע שטחיס, ויש ידיע עמוקו. זה הכוונה שלו ידיע אמיתיס. זאת אומרת, כשאתה אומר, ידיע זה רבינו מחמל ליברס בוי, יכולים לחשוב שהפשעתו, בגלל שהידיעה שלו ידיעה מאוד שטחית, ידיעה מאוד רדודה. הוא יודע, קדוש ברוך הוא, אבל כמו שאומרים תמיד בחסידות, כאילו, שזה, והמים של אתה תצווה, כן? שאמונה, זה נשאר למעלה, זה חסר לו את הרעים אמנה, קלפשו זה שיחלה, זה נשאר מקיף, ולכן יכול להיות הנוגי היפך. אז יש בידיעה גם כן, כי הידיעה הוא כידיעה מאוד כללית, ידיעה מאוד שטחית. אז הרב רוצה לשלול את זה. יכול להיות גם ידיע מוקו, זה הכוונה ידיע אמיתיס. עכשיו לא הפשט ידיע אמיתיס מצד כך הדעת שבנפש. ידיע אמיתיס בעניין האסכולה. הוא יודע את העומק העניין וזה. ואף על פי כן, זה באופן של מחה ונמרד בו. מה פירוש מחה ונמרד בו? מחה ונמרד בו פירושו שהבן אדם בכוונה עושה ניתוק. הוא לא נותן שהאסכולה שלו תבוא ל... להביא את זה. זה הרי עבוד של המולק. לא, המולק זה שהוא, זה לא, הוא לומד ומתעמק בעבונה והסוגה, בעמק, ואף על פי כן הוא עשה הסכם, כמו שמוסבר בממור של המולק. מחווין. בטבע, אם אתה יודע, זה חייב לשנות אותך, כמו שלמדנו פה בפנים. ידיע, זה דס, זה פועל בנפש, זה משנה את המהות. אבל אם הוא מחווין, אם רבוי, בכוונה הוא שם החלטה שלא יפעל, כמו שמוסבר בממורם, שזוכר, שעשו הסכם בנפשי, שזה לא יפעל אצלו בעמיד הזה. אז זה הגדר של המולק.
יש את הרבות הידוע שהרב סיפר כמה פעמים בפברינגן. איצ'ה דומסמית, כן, שאיצ'ה דומסמית היה פעם בפברינגן של הפרידיק הרבה, והוא אמר שחוסיד, הוא יודע אז ריבינו, הוא אמר את זה על עצמו, הוא אמר חוסיד, לא יודע איך היה לשון בדיוק, הרב חזר על זה כמה וכמה פעמים. שהעניין של ידע אז ריבינו, אם חמילים ריבינו, אמר על חסידים. כי הרי מסנגד, הרי לא יודע אז ריבינו בכלל. ידע אז ריבינו, צריכים ללמוד חסידס. אז אצל מי אפשר להגיד ידע אז ריבינו, אם חמילים ריבינו, דווקא אצל... הרב תמיד סיפר את זה, תמיד הרב הוסיף שפרידיק הרב לא אהב את זה. שפרידיק הרב כאילו לא קיבל את זה, שמר איזה וורט, כאילו שלא צריכים לדבר כל כך קשה וזה. אבל לפעיל הרב חזר, זה מעניין, הדברים האלה שהרב חזר וגם אמר שפעיל חזר על זה כמה וכמה פיום. השלם הוא שבזה בימי סמושיח. הם חוזרים בפנים, כן? שלאים משה בזה בימי סמושיח, שעוז תהיה ידיע עשה שם באיפן, שתרד כל מציאוס האודם ואילום כולוי. מול אורץ זה סבי. העניין הזה שהאודם והעולם יהיה חדורים עם ידיע עשה שם, העניין הזה יהיה בשלאים משה בימי סמושיח. וזה גוף עם מה שהפוסק אומר, מול אורץ זה סבי. שאורץ כולו תהיה מלאו, שלא הייתי שואו נקודה אחת, שלא הייתי מלאו בידיע עשה שם. מלאו הכוונה. שלא נשאר שום מציאות שלו, כל מציאות שלו חדור לגמרי. פרוטיוס יסר, יש בזה, בייזיפני ודאגיס. אז זה מגיע רבי ואומר, מה האיסופה של החצי השני של הפוסוק, על החצי הראשון של הפוסוק. פוסוק אומר, מול, אורז זה, סבייה, כמיים ליום מחסים, זה לא רק משל ונמשל. ככה מובן מהרמב״ם. זה גופה שהרמב״ם יחשוב ולא כתב את הסוף. והפסיך הסיבים הלוחים הוא כן כתב, כי באמת בפוסק הזה מרומזים שני דרגות בידיע השם, שעל פי זה נעשה שני אופנים איך העולם יהיה חדור עם הליכוז והאדם חדור עם הליכוז. יש הבדל בין מול אורת זה סבי לבין כמיים ליום החסים. מה ההבדל? רב אומר, החילוק שבין מולי למחוס הוא שבין מולי נשאר הכלי בציור הקודם. כלי מולי. כתוב שהרב מביא אחד מהדרונים, הלושן הגימורה, כלי שורס, אינו מקאצ'ים, אלו מלאים. מולי, הגדר של מולי זה, שזה עד הסוף, כל הכלי, כל כולו, מלא עם התוכן שאתה מכניס בתוך הכלי. אז אין שום פרט בכלי שמיותר. יפה. כן? ובכלל אנחנו מדברים תמיד, כן, גם בהלוכה. הגדר של כלי זה שהוא מתבטל אל הדבר שאתה לוקח אותו. המויצי אויכלין, פוטור אף על הכלי. כי אם אדם בשבס מטלטל כלי שיש בזה אויכלין, הוא פטור על הכלי כי הכלי בטל אל האוכל. אבל כאן הדגושי שהוא מולי. צריך להיות מלאים דווקא. זאת אומרת שלא נשאר שום חלק מהכלי שיהיה מיותר. כל כולו מלא עם הדבר. אבל יש פה שני דברים. יש כלי ויש את התוכן שנמצא בהכלי, והכלי מלא עם התוכן. דבר אחד שמלא עם דבר שני כאילו. השאין כאילו במחוס, מחוס מדגיש שלא ירואים אוידס הכלי, כלא אמר המילוי, אינו מבטל. המילוי אינו מבטל משנס הכלי, ואילו הכיסוי משנס מבטל הכלי. זאת אומרת, בעניין של מולי נשאר עדיין עניין של מציאות, הכלי הוא מציאות, שעניין איזה האוכל או המשקים, אבל הוא מציאות שמלא, מה שאין כן במחוסה אומר, התבטל המציאות. אז זה שני עניינים שונים לגמרי. האם אבות הוא שהמציאות שלי מלאה עם המשקים, או הפירוש הוא, המציאות שלי לא קיימת, יש כאן רק משקים. זה הפשט מחוסה. התבטל המציאות של הכלי. זה וורד של, אם אנחנו נשתמש בסגנון של תרס אכסידס, ועוד מעט נראה איך שהרבל אומר את זה בסגנון המיוחד, שהרבל הולך להסביר את זה, סוג של וורד על דרך עניין של ייחוד וביטול. המציאות מתאחדת עם הדבר, אבל יש פה מציאות שמתאחדת, או שהמציאות מתבטלת, אין כאן שום מציאות. יש פה רק את המציאות של המים. זה ההבדל. חיל. אה? זה בפשטוס, התוכן של מחוסה, כאילו אתה לא רואה אותו.
כמובן שזה מושל, מושל זה מושל. אבל התוכן שאתה רוצה להדגיש מהמעלה מחוס, זה כאילו להגיד רבלסה, שאתה, אין כבר כלי, הכלי מפסיק לקבל את ה, הוא כבר לא, כבר לא כלי, הוא מחוסה לגמרי. הוא בנידה דידה, תן לי לסיים. מול אורץ זה סבא יפירוש שהאורץ נשארס מציס לעצמו, ובמילא גם כאשר דיו סבא ממלאס כל מציוס אורץ, עד שאין נקודה אחס פנויו, הרי מכיוון שסוף סוף נשארס אורץ מציוס לעצמו, שהיא מלאה עם אליקוס, יש אפשרוס שהנוגה סורץ ועודם תהיה שלא יקדי סבאי. אז זה הנפקימינה. הנפקימינה יהיה שאם זה רק מולי, העולם מלא עם אליקוס, אתה כמלא עם אליקוס, ולא נשאר שום פינה שאין שם אליקוס. אבל באופן שזה המציאות של העולם שהוא מלא מליקוס, זאת אומרת שבדקוס יש פה מציאות שמלא מליקוס, אז מזה נעשה את העניין הזה שלא מושלל עניין של ההיפך הליקוס, כי יש בדקוס ודקוס עניין של מציאות. עוד מרגע אני אסביר מה שאין כן, כשמיים ליום מחסים מקימה שמציאות אורץ מחוסו בתלו לגמרי לדי סבאי, יתבטל לגמרי כל המציאות של הקרקע, של האדמה, של הארץ, כי אין פה שום דבר חוץ ממציאות השם. בדוגמס קרקויס הים שמחוסו בתלו לגמרי במים, כמשקוסו ברמב״ם לפני זה, שמים רומז למי הדס, הלכס מקווס, אין אפשרות להנוגה שלא יקדי הסבאי. זה כבר באופן שאי אפשר שיהיה היפך רוצן עליה. כי האורץ כולו מוקפס ומחוסו לגמרי, עד שלא יראו עם דובון דייסו מלבד די יועס הווי. מה הברות שהרב אומר פה? אחרי זה תשאל, אם נשאל שאלה, אז תשאל, אבל אני רוצה קודם לתרגם הרב אומר פה בפנים. אז ההבנה פה, בקטע הזה, זה מובן, בדיוק בהשגוחת פרוטיס, מסתום מלומדים פה גם כן עכשיו את המיימר. המיימר ראת את הצווי. הרב מסביר במיימר ראת את הצווי, שתי דרגות באמונה, נכון? יש אמונה מצד ראייה, יש אמונה מצד העצם. אמונה מצד ראייה זה שהנשום רואה אליקוס רק למיילו, אבל זה משפיע גם על הנשום למטה, אמונה פשוטו שאין לו ספייקס, אין לו שייגלס, זה פשטוס. כמו אדם שרואה משהו, זה נהיה אצלו ברור, יש. ככה זה האמת, ולכן אין אין נעשה דיין, כמו שהרב אומר על השון, האיסאמסוס שנעשה, על ידי הראייה, שזה ככה, אי אפשר בהפנח על זה מציאות. ולכן, מצד ראייה גם יש מסירות נפש. אבל, זה באופן שיכול להיות שלא יהיה לו מסירות נפש. זה עדיין לא אומר שאי אפשר בהפנח. למה? בגלל, כמו לשון של המים השמר, בגלל שזה בדרך סיבה, כן? נשום רואה אליקוס, ולכן הוא בטל, ולכן האמת מהיר אצלו. אז יש פה מציאות שרואה אליקוס. יש את העני ויש את האליקוס, אתה כבאפן של ראייה. ראייה זה לא דובר נעשר, ראייה חודר. אבל יש פה מציאות שחדורה עם אליקוס. ולכן, מכאן שיש פה מציאות עדיין על קופודים, אז לכן יכול להיות שיהיה איסגברוס התקף הרצון לחיות, והוא לא ילך על מסירות נפש. מה שאין כן האמון מצד העצם, שם אי אפשר באיפה נחל. זה בעצם נשלל לגמרי. שם נרגע שאי אפשר. זה עבוד של עצם. עצם פירושו שאליקוס זה הדבר היחיד שיש. אין דבר חוץ מזה. ובמילא לא שייך שיהיה איפך. חיים של אליקוס זה לא אי אפשר. זה לא שייך. אין לזה ניסיון הסמוקים. ולכן זה מה שהרב אומר. אחד החילוקים שיש בין שתי הדרגות של אמונה. שמצד האמונה מצד העצם. אז בוודאי אם איך המסירות נפש. מה שאין כי מצד ראי לאו דקי. אז מה היסוד? אז זה מה אחר, על דרך זה מה שהרב אומר פה בניגיע לאחדוס הווי. אם הסוגיה שבחל שלך בליכוז זה מולי, אבות מולי, זה שכל המציאות שלו אתה כמולי עם הליכוז, אז יש פה מציאות שמלאה עם הליכוז, אז אתה כמולי, ובגלל שהוא מולי עם הליכוז, אז לכן בוודאי שלא שייך לעשות משהו שהשם לא רוצה. כל דבר שזה איפה רוצה לדעת, זה מופרך, זה מושלל, אבל זה לא לגמרי מושלל. בפויל, בפויל, מכיוון שבפויל הליכוז זה הכל, אז בפויל אני לא אעשה משהו שזה לא מתאים, הוא רצון השם, כי הליכוז זה הכל, אין דבר חוץ מליכוז. אז לא, אין לסין הסמוקים למשהו אחר. אבל רק בפויל, אבל לא בעצם. שייך, בעצם, הרי יש עולם, עולם שמלא מליכוז, אבל יש פה...
אז שייך שיהיה איזה אלם ואסתר, ואז יתעורר אצלו. לא דווקא שזה יקרה בפועל, אבל זה לא מופרך לגמרי. מה שאין כי שאתה אומר, מחוץ פירושו, שאין כאן שום עניין חוץ מליכוס. אז כאן נשלל לגמרי גם מסין הסמוקים של אפשוריוס לרע. אז זה לא רק בפועל, אלא בעצם. זה לחיר ההבדל בין מול אורץ די וסוויה, מול אורץ די וסוויה, מולי, לעניין של כמיים ליום החסן. והרב דקי אומר פה באור 22, לא כוונה שבפועל יהיה בדרגה הראשונה של אוסיד לא ויהיה רע בפועל, חס ושולם. אף שבפלמם יש לא יהיה שייך מציוס כזו. זאת גם מצד הדרגה של מול אורץ די וסוויה שיהיה לא אוסיד לא ויהיה. הדרגה הראשונה, גם כן, לא פשוט חס ושולם שבפועל יש כזה עניין של רע, אבל כמי שזרוע חתומה עד ומין אורץ. אז גם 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 בשלב של מול אורץ די וסוויה כבר גם כן יהיה באופן שלא יהיה רוח חתומה. אבל אף על פי כן אומר הרבי, הרי זה מפני שאוויר על ידי הקודש ברוך הוא ולא ימיצה מציאוס אורץ עצמו. זה אומר פה מאוד נפלא. גם פה חוזרים למשל, לדוגמה מהמים מרעת ותצא, ומבינים את זה באופן נפלא מה שהרב אמר פה באורץ. מה ההבדל בין האמונה מצד ראייה לאמונה מצד העצם? הרבי אומר, האמונה מצד ראייה זה מצד למיילו. ראייה פירושו זה לא אני, להפך, זה הדבר. הליכוס מאיר. למיילו, הליכוס מאיר, במילה של הליכוס מאיר, ובמילה, אז האמת לא שייך באופן אחר. אז מאיפה נובע העסקה של סוח על הקדש ברוך הוא? מצד האלים. אבל זה, מצד גדרי התחתן, שייך שיהיה באופן אחר. זה לחיי רבות שהרב אומר שם במים, מצד ציבה. מצד ציבה, מצד העיר שמאיר פה, לכן הוא מתבטא. מה שאין כן, אם זה העצם, העצם פירושו שזה גם הציור שלך, זה המציאות שלך. העצם, כמו שהרב אומר שם במים, העצם זה העצם של הכיחס פנימי. וממילא יוצא שזה של ליכוז, זה הדבר שאי אפשר להתנתק ממנו, ליכוז האמת. האמת היא לא רק מצד מלמיילו. זה מצד הנפש, מצד האדם, זה המציאות שלי. ולכן זה גם בפנימיות. ולכן מופרך לגמרי, מופרך בעצם. אז זה אבות שהרב אומר פה, זה ההבדל בין הדרגה הראשונה לדרגה השנייה. אז רוח התום מאב ומן האורץ זה מצד הגילוייר, מצד האלי, מצד הקודש ברוך הוא. אבל מצד המטו, שייך, תקי לפה ילם. אבל זה לא מופרך, כי זה מגיע מלמעלה למטו, לא מצד גדרי המטו. מה שאין כן, כמיים ליום החסים אומר שזה נהיה כל מציוס, אין פה שום דבר חוץ מזה, גם מצד המטה. זה הגדר של מחוסים. אז יש פה חידושים מאוד גדולים, כל חלק פה אומר פה איזה וורט נוסף, להבין את העומק, ההבדל משתי הדרגות של ידיעת השם. עוד מעט הרבי יסביר מאיפה נובע שתי הדרגות האלה. יהיה כמו שנראה עכשיו בהמשך השיחה. שתי האופנים האלה זה לא רק תלוי כמה בן אדם מתבונן, זה תלוי גם באיזה עניין בליכוס אתה מתבונן. זאת אומרת, זה נובע מצד הדרגה באחדוס הוויה. ההבנה באחדוס הוויה היא שונה, אז עוד מעט נראה בפנים בשיחה. אבל זה ההבדל, הנקודה פה. יש עניין של מולי, המציאוס חדור עם הליכוס, עניין של מחוס ספר שלך, אין כאן שום מציאוס חוץ מהליכוס. סתם, זה נשמע, וזה נשמע, אם אתה יכול להסתכלים פה בשיחה, ההבדל משני הדרגות של מול לא רזה סבי לקמים חסים, זה נשמע הבדל, סוג של הבדל בין, גם, בין, איך אומרים, באופן חיובי ובאופן שלילי. דבר אחד אתה אומר, באופן חיובי, העולם, כל המציאות של העולם זה הליכוס, ויש באופן שלילי, אתה אומר, אי אפשר להיות שום דבר שזה לא הליכוס. כן? ההבדלים אומרים מלוי כל אורץ כבוידוי, או אומרים לססר פנוי מיני. חיירה זה רק הבדל בלושן הפוסוק, הלושן הזויה. אבל זה הבדל גם בתכן. אתה אומר מלוי כל אורץ כבוידוי, פרשו שלח כתוב, כן? ומולי כבוידוי כל אורץ, כן? זה הפוסוק. יש מלוי כל אורץ כבוידוי, זה באופן שיש אורץ ויש את הקודש ברוך הוא שהוא מלא את הארץ, לא שולל את הגדר של העולם. זה רק אומר שמה העולם, הוא מלא עם העולם. מה שאין כשאתה אומר לס עשר פונו מיני, אתה אומר ועוד יותר עמוק.
לא רק שהאליקוס ממלא את העולם, אין גדר של עולם. לססר, לא שייך שיהיה מציאות עולם שלא יהיה אליקוס. ועוד ששלילה מבטא הרבה יותר מעומק, מה ההבנה בזה? וההבנה זה מה שאנחנו אומרים פה. אם זה בפועל או זה בעצם. אתה אומר באיפן חיובי, אתה רק אומר מה קורה בפועל. אבל אתה לא אומר שלא שייך באיפן אחר. כשאתה אומר בדרך שלילה, אי אפשר באיפן אחר. זה ועוד יותר של, של עצם. זה בעצם ככה, לא שייך באיפן אחר. ולכן זה מתבטא בזה שזה גם מצד המטו, לא רק מצד המילה. הבנתם את הוות? זה בעצם היסוד פה. היום, תקי עשר. כן, אז מה? נשאר שאלה. אתה נשארת תקוע במשל. אנחנו צריכים להפשיט את ה... במשל זה לא עובד טוב, אני מבין. במשל, אתה שופך פה הרבה מים, אתה לא רואה את הכוס, על הכוס נמצא. ודאי. זה רק מושל. כן? לא יודע. למה יעשה אבל? ולא שונה פוסוק. שמגיע הפוסוק ואומר, הומור לא אורז די סבי כמיים ליום החסים. אז הכמיים ליום החסים בא להוסיף משהו. אסביר את זה בהמשך. נכון. ביום תקי עשר, שמי ובקוסף הדוגמה כמיים לים החסים, ים דווקא ולא ידוגים שבים. זה ווט. הרב אז אמר את זה בפברינגר, כזה חידוש היה כל העניין הזה. איך היה צריך להיות כתוב, כאילו משהו. אומו לא אורס די סבייה, כדוגים, כדוגים שבים, איך בדיוק היה צריך להיות כתוב, זה ווט. כן? אבל כמובן שזה לא בדיוק עובד. אבל ההבונה, זה הבונה נפלא, שהרב אומר פה. הרי באמת המשל של דוגים שבים, כמו שהרב עכשיו הולך להביא בשיחה, זה באמת משל שמובא בנגיע לאותו עניין, גם בניגלה וגם בחסידס. דוגים שבים זה הרי משל על ביטל אילומס, המשל על אחדוס הווי, וגם בניגלה זה משל על הביטול של יהודי לתרא, שהרב עכשיו הביא את הרבי עקיבא. דוגים שבים זה דוגמה לעניין, לאותו עניין. ואף על פי כן, פה משתמשים לא עם דוגים שבים, הם אלא ים עצמו. זה הדיוק פה. אז הרב מסביר. דוגים שבים, אם יש כל חיוס או ממי הים, הוא בלושן חזל, כי משאלים ליבושה מיד מייסים, ועד כדי כך שיש דייה, שכלשהו מבריאס הים, אין חוצץ. Yeah. חפשים הם גם ליאל. הרב מביא את זה לכמה שיחות. Yeah, העניין הזה, המחלקה שיש. אני אגיע לבן אדם שטובל, במקווה שמלא הדגים, או לא יודע לשון, טויבל בעיני של דג, לא יודע לך לשון בדיוק. בן אדם ש... האם דגים הם חציצה, או דגים זה לא חציצה? אז יש דעה שאומרים שדגים זה לא חציצה. למה? כי מכיוון שכל הגדר של הדגים זה הים, הבריאה שלהם זה מהים, הם באים מהים, ובמילא כל מהוסם זה הים, וכי משמציוסו הם מהים, אז זה מראה עד כמה הדגים מבטאים שהם תכלס הביטל, דוויקוס. הרי רואים במוחש שהדוגים יכולים להכניס משהו זמן מחוץ למים. אף על פי כן. ופה רואים שהדגים יכולים להסתדר לרגע מסוים, הם לא מתים תוך שנייה. הן בדוגים שקופצו מן הים למשהו זמן קוצר, והן בדוגים שניצוידו למשהו זמן והוחזרו למים, כדי זה במשנה, דוגים מהם עשה מקבלים תומה, וכל זמן שהם חיים אינו מקבלים תומה, והבקי ואומר, אם יוכל יחייס, שאם יחזיר הם למים יחיו. כלומר, שיש נשיאו זמן, שיכולים לישס מחוץ למים, לאחר שניצוידו, וכשיחזירו למים יחיו. טעם הדובו, מפני שסוף כל סוף, הדוגים הם מציוס לעצמם. השאין כן הים, אבל הגדר של הים עצמו, אין לו שום מציאות, מלבד יסוי, מוקם המים, מוקם המים קורא ים. אין כאן שום דבר, חוץ מזה שזה מוקם המים. אין כאן שני דברים בכלל. האור 28, דוגמוסי בעבידה סעודו, נגיע לדוגים, יש לזה גם ביטוי בעבידה, מה העניין בעבידה בנגיע לדוגים שאף שנים שלו בני אודם כדוגים שבים כי משפרש מדברי תרון ומיצס מיד מייסים. מי אמר את זה? רבי עקיבא, אותו רבי עקיבא הוא זה שאומר את המשל מהדוגים שבים.
בכל מוקן קיים אפשרו שיפרש למשך זמן קוצר וכולו. יש מצב שיהודי מתנתק רחמון אל הצלן לזמן קצר מתאיר ומצווס, אבל הוא מיד חוזר וממשיך לחיות. זה מעניין מה הרב רוצה להגיד פה. באורל למטה רואה מה שקוסו והתגול רואה בקרב אורץ, לא אמר על דרך הרמז שגם בייסל בקרב אורץ דאג הכי תחתן ובאורץ הרי באיפן דוויד קוק מדוגים שביחד. זה עניין בעצם שבחסיד הזה מוזבר הרבה המילה של דוגים, אבל איפה מוזבר בחסיד הזה המשל של דוגים בתור דוגמה? זאת אומרת, למדתם את המיימר, איזה מי איתם מציעים טוב שמבוג, למדתם לא? אשרי תבחר, למדתם אשרי תבחר? אתם לא למדתם שנה שעברה אשרי תבחר מהרבה, כן, נכון, שזה מיוסד על המיימר מייתם מציעים טוב שמבוג. שם הפריק הרבה מסביר בריחוס הכל המשל של דוגים שבים בתור ביטל של אילו מבריה הלוכים אילו מבריה, זה הביטל של דוגים שבים. אז תקי זה גם דוגמה על אחדוס הווי, על ביטל אילו מס, אבל כמו שהרב אומר פה זה מציל שבטל. וזהו איסוף את הקמיים ליום החסים מול אורץ דייס הווי, מול אורץ דייס הווי פירושו שיש למציל שאורץ אלא שאורץ מול אורץ דייס הווי. ובמילא גם כשנאסיס מולו בדייס הווי הרי הוא מציז לעצמו, עדיין יש פה איזה עניין כל שכם קל וחיים המדוגים שבים, שאף שכל מצוס חדורו וימי הים, לא רק חדורו אלא זה כל באמת המציאות שלהם נבראים מהים, אף על פי כן יש להם מציז לעצמו, אבל כמה הם לא יום החסים אין כאן שום מציוס מלבד דייס הווי מיידז, כי כל מציוס הים אינו יהיה לו מוקם המים, מוקם הוא כלי לדייס הווי. אז כאן הרבי הסביר רק עד כמה זה חודר במציאות. בהמשך האדרום, בהמשך השיחה בסעיף הבא, הרבי יסביר איך ששתי האופנים האלה תלוי באיזה דרגה של הזבנינוס בדעסס השם. זה תלוי מצד איזה דרמדרגה בליקוס. יש, זה לא רק בעיה מצד האדם, בעיה, זה הבדל מצד האדם. כמה האדם מתחבר. זה הבדל מצד הדרגה בליקוס. יש מדרגה בליכוז שלגבי המדרגה הזו אז העולם הוא באופן של מול אורץ דייס הוויה, ויש מדרגה כזו שלגבי המדרגה הזאת המציאות של העולם זה באופן של כמיים ליום החסים. זה שני עניינים. יש לקש על זה, אנחנו נדבר על זה בשיעור הבא, וזה מה שאני רק זורק את הנקודה עם העבוד שהרבא מביא בשיחה של, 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 של משיח שמחה סתירה טוב שנון בייס, השיחה הידועה קשר לעניין הזה של להתכונן ולחיות גאולה, ההבדל בין אני נבראיסי לשם ישסקייני ואני לא נבראיסי אלא לשם ישסקייני, שזה בעצם בוט דומה לשני הנקודות שמדברים פה. יש פה עניין של אני נבראיסי לשם ישסקייני, כי כל המציאות זה לשם ישסקייני, אבל יש פה אני בשביל הלשמש, ויש את אני לא נבראיסי בדרך שלילה, אין כאן שום עניין חוץ מלשם. קיצור זה בחיר אבות הזה.